עיץ זהוב, מוטת כנפיים של עד 2.5 מטר, מרשים ביותר, עוף דורס, ענק. הדבר הזה זה חצי מהגודל של הכנפיים של הכרובים שהיו בבית המקדש. השבת פרשת ויקהל נקרא על בניית כלי המשכן. החשוב ביותר זה הארון. מעל הארון היו הכרובים, מעשה של מלאכים, תינוק ותינוקת מזהב. שלמה המלך שיבנה בית המקדש, הוא יעשה כרובים עוד יותר יפים, עוד יותר גדולים. מוטת הכנפיים של העית הזה פי שתיים מזה. מוטת הכנפיים של הכרובים 5 מטר. זה מה שיהיו הכרובים. כתוב בתורה שמבין שני הכרובים דיבר אלוקים עם משה. איזה דבר אדיר, לצערנו אין לנו את זה היום. אבל אם נסתכל בטבע, נוכל לראות את אלוקים. תראו את הכנפיים. אנחנו צריכים לפתח מעוף ודאייה של עית, עיניים של עית, כדי לראות את אלוקים בכל דבר בטבע. הטבע שווה אלוהים בגמטריה. שבת שלום.